של תפילה. כלומר, הכוונה נכון שאנחנו שמחים ועל זה, אבל מה שאפשר לומרים, מי שאמר את זה האדמור מבלס, הוא אחד מהאדמורים הגדולים, שמה שאפשר לעשות בכוסית יין ביום פורים, אי אפשר לעשות בתפילה של יום נעילה. נעילה זה התפילה. ובנן חזר כמו שצריך, הדרך למקום שתוקים, למה התקיעה בראשונה, זה הרבה הכי חשוב, ועד שם יש עשר תקיעות כאלה סדרה כזאת. יחזור. שלנו, כן, זי בן ברוך, הוא מותג בבנק. סחר חוץ, אמרתם סחר חוץ, אמרתם חזי. כל בעיה שיש, שלא ניתנת לפתרון, חזי יפתור. חזי פשוט בן אדם שלא יודע להרים ידיים, שלא יודע להתייאש, יהפוך כל אבן עד שימצא פתרון. חזי היחיד שלא מפחד. לא מהאיימקס, לא מחשבונות מעבר, לא משום מערכת. אז מה, למערכת יש את המגבלות שלה, וחזי ימצא דרך יצירתית כדי להתגבר על המגבלות. אף אחד לא מושלם. חזי אין לו ציפייה שהמערכת תהיה מושלמת, או שהכל יעבוד כמו שצריך. יש בעיה, צריך לפתור אותה. וחזי תמיד ימצא איך. כזה הוא חזי. ובן אדם, בן אדם נעים, ערכי, חם, שפשוט כיף, כיף לעבוד איתו, זכות גדולה. נהניתי מכל רגע חזי, ואני מאחלת לך הרבה, הרבה, הרבה הצלחה, והנאה, ובריאות טובה, ושתחסה בצילה של תורה כמו שאתה אוהב, וכמו שתמיד רצית, ובאמת, באמת תחסר לנו. אבל אנחנו שמחים, כי אנחנו יודעים שאתה תמצא את מקומך ושאתה פשוט תהיה לך טוב. אנחנו יודעים שאתה לא תישן יותר שעות, אתה פשוט תמלא את ימיך בתורה ובחסד ותזכור אותנו. אנחנו פה, להתראות. חבר'ה, הפורשים שלנו, קשה לנו מאוד להיפרד מכם. קודם כל, רחל, ששורפת לנו את העבודה, ועושה לנו שמח, וכל יום שהיא נכנסת זה שלום! ואם לא מגיבים לה, אז היא מתרגזת, למה לא אומרים לי שלום? ואלן, שמתקתקת את הכל, והיא שמחה ועליזה, והיא תחסר לנו נורא עם כל ההומור שלה והרוח החיה שלה, ובתיה. באתיה עם המקצועיות, שאנחנו יודעים שכל פקודת תשלום שהגיעה וצריך לנתב אותה, היא תנותב למקום הנכון ולא תטייל ברחבי בנק לאומי ויחפשו אותה. ותחסרו לנו בהווי של המדור. אנחנו מאוד מצפים שתבואו לבקר אותנו. 30 שניות, בשביל. טוב, אז באמת היה לנו כיף איתכם, וזה קצת עצוב, הפרידה הזאת. רחל, אישה עם נוכחות מרשימה, ובאמת אוכלת את העבודה כאילו שזה ארוחת בוקר שלה ונגמר. כיף איתך, היה כיף איתך. ואלן, אלן עם הצבעים בשיער, משהו.
וימי שישי, הריקודים, אוי טנגו גם לסדתי, וכל זה, איזה כיף היה. הימנון שלנו. ובתיה, רגע, בתיה. בתיה, אני רוצה להודות שלפעמים הייתי פוחדת להיכנס לשתיים, שאני לא אקבל על הראש, אבל את עשר. וזהו. תעשי פה, בבקשה. פה, פה. וואו. בהצלחה לכל הפורשים, אלן רצ'ל ובתיה, שיהיה בהצלחה וכל טוב, נתגעגע. היה לי כיף לעבוד איתכם, אני מאוד התגעגע, אבל מאחלת לכולכם רק דברים טובים ושתהנו מהפרישה. אמן. אוקיי, אז לקובי אני רוצה להגיד משהו. חבל, אתה תהיה חסר לנו, וזה לא הולך בקלות. אל תשכח לקנות גרעינים לשושי, אתה עוד חייב לה. ולרחל, לימדתי הרבה ממך, ותהיו חסרים. תודה. שיהיה בהצלחה. טוב, אלף, אני לא נפרד מאף אחד. לכולם אני אהיה בקשר. נכון. כמו שכולם התחילו, רחל, זה באמת, זה... זאת אומרת, שמחתי גם לצעקות שלך, גם לשיחות שלנו, ממש אגבתי עם זה. עם בתיה לא הספקתי לעבוד הרבה, וישרות היא ברכה לדלת. וזהו. אז נתראה. רחל, רחל, אני מאוד אתגעגע אלייך לצבעוניות, לחיות. את אישה מאוד מאוד רגישה. ואת תחזרי לי מאוד, ממש מקסימה, ואני ממש זכיתי להכיר בן אדם טוב. אלן, אלן, את נכנסת לי ללב, זה, את יודעת, הרצון לעזור ולתמוך, במיוחד כשקשה וצריך, ואין לי ספק שאני אשמור איתך על קשר, ואני מקווה שתשמרי איתי גם. ובתי המתוקה, אני מכירה אותך כבר שנים מענף הייעוץ, את מקסימה. ושיהיה באמת בהצלחה וכל טוב. אנחנו באמת נתגעגע לכולכם. רחל, באמת נוכחות. אלן עם הצבעוניות והשמחת חיים. בתיה נתנה לי כמה ייעוצים בתחום השקעות. נשמח, נתגעגע, אולי נוכל לראות אתכם בכיף. בנות, שיהיה המון בהצלחה. לא יצא לנו לעבוד הרבה ביחד, אבל גם נהניתי, ושיהיה בהצלחה בהמשך הדרך. בהצלחה! כוחי! קחי מה שתרצי מי יסרב לך? כוחי, קחי את העולם כולו. כוחי, מי יוכל לומר לך לא? אם רק תחייכי, מי לא יתעלב בך? מי שאת רוצה יבוא, אל תלכי מי שלא. כוחי, תעשי רק מה שאת אוהבת, רק מה שאת חושבת, שיהיה לך טוב. בהצלחה! לפני כשנתיים וחצי קיבלנו מתנה. הודיעו לנו שאנחנו מקבלים את כוחי דקל, שעוברת אלינו ממרכז מומחיות. שימה של כוחי יצא לפניה, יצאנו לדבר עם כוחי וראינו כמה היא שירותית ונעימה ואיזה ידע רחב יש לה, וישר הבנו שתהיה לכוחי תרומה משמעותית אצלנו במדור. ואכן באמת קיבלנו מתנה. כוחי, איך שהגיעה לעבודה עד הרגע שהיא יצאה, כולה שירותיות, המענה הטלפוני, התיבות עם הבקשות מהמרכזים ומהסניפים, בכל סקרי שביעות הרצון,
תמיד מובילה ותמיד נכונה לעזור בהכל ולהירתם ותמיד בחיוך, חיוך שטבוע על פנייך בכיף, וראינו ונהננו לראות את הדברים החדשים שאת מכניסה לחייך ואת האושר שזה מביא איתו מבחינתך, ופרגנו לך עם הרבה אהבה ובאמת נהננו ובורחנו, וחבל לנו שאנחנו נפרדים ממך כעובדת, אבל אנחנו בטוחים שאנחנו מרוויחים אותך כחברה, ומאחלים לך הרבה הרבה הצלחה והנאה והכל. קובי, אנחנו מתגעגעים לבדיחות שלך ולצחוקים, אין קץ. להתייעץ איתך על דברים מסובכים. לחיצת יד בבוקר ואחר מכן פיצוחים. כן, לחיצת יד ולהגיד לך איזה... אתה בא מחר? בהיכרות קצרה ולציטוט, והיית מנהל דבר. שמחתי שעבדתי איתך, ולא להתראות, תודה. לעבודה בנועם. אתה גדול. ולכל זה שאתה כועס, שאני שומעת כל מה שאתה אומר לשר. למומחיות שלך באמנות חריגים. לבוקר טוב שלך על הבוקר. לבוקר טוב המחוייך שלך. לאהבתי ששומעים ואתה צועק, מי לא בא מחר? לאדם שלך ולבדיחות שלך. וקנקנטה. היה לנו כיף להכיר אותך בהצלחה. לאנושיות שלך, למקצועיות שלך. לפוזיטיביות התמידית. לבישולים המדהימים. למנהל האכפתי שאתה והצחוקים על הבוקר. לבוקר טוב מרים בשעה כל כך מוקדמת בבוקר. לניצוח שלך את אחרות הבישול. לחוכמה הגדולה שלך והאנושיות. קובי, תודה רבה על השנים הטובות במחיצתך. היי קובי, יש לי דקה לסכם 37 שנה של חברות ועבודה משותפת. אז ככה, אנחנו הכרנו בתקופה הבאה, הבנק היה לא רק מקום עבודה, אלא גם סוג של בית או משפחה. התגבשה אז חבורה של אנשים נחמדים ורציניים, שחלקם נמצא כאן כרגע, שאתה היית אחד ממוביליה, והם שהפכו את העבודה למעניינת אבל גם כיפית. ואני מדבר על מחלקה שנשאה את השם הבלתי מגניב, מחלקת חשבונות א' ד' יבוא. בהסתכלות לאחור אני יכול להגיד שאתה אחד האנשים הכי נחמדים שיצא לי להכיר בבנק, אם לא ה. יש בך שילוב של רצינות וענייניות יחד עם הומור וניצוץ של שובבות, והשילוב הזה מצא חן בעיניי מהרגע הראשון. להזכירך, אתה היית המורה הראשון שלי בבנק, והרבה ממה שאני יודע, כולל השטויות, למדתי ממך. אני יכול להעיד שמה שעשית היה תמיד יעיל, חכם ופשוט, ונועד להקל על עבודתו של המשתמש. בעבודתך ובמעשיך ניכר שילוב יפה של עובד מצוין שהוא גם בן אדם, מה שנקרא ביידיש מנץ', וזה לא דבר קל או פשוט במערכת כל כך מורכבת ופוליטית כמו הבנק, במיוחד שאתה מנהל. אזכיר לך כאן סיפור קטן מהעבר הרחוק. לפני יותר מ-10 שנים הגיעו כמה חברות מחול כדי להציג לבנק מערכות שהיו אמורות להחליף את איימקס. באחת הישיבות הוצגה מערכת שמפיקה M900, והוצגה לנו פתיחת א' ד' שהמסמכים והתנאים הנוספים הוצגו בה בשתי ערימות גדולות ללא מספור רץ. שאלתי את הדובר האם המערכת שלו יודעת למספר את הפריטים. הוא הסתכל עליהם בהבעה של פליאה ומבוכה ואמר, אי אפשר לעשות דבר כזה. אמרתי לדובר, כשאני מחייך ומצביע עליך, האיש הזה עשה את זה לפני 15 שנה והוא לא מתכנת. זה בדיוק אתה, בשקט, בצניעות, בלי רעש וצלצולים, כשטובת העניין והמשתמש הסופי תמיד בראש סדר העדיפויות. טוב, מספיק להביך אותך. לפניי ואחריי בטח תשמע על דרך חדשה ומאתגרת, פרק חדש עם הזדמנויות חדשות, ובטח יזכרו בריאות, משפחה, תחביבים וכדומה. הכל נכון, אבל מניסיוני בין השנתיים, אני מציע לך משהו אחר. סתם תעשה חיים. תקום מתי שמתחשק לך ותישן בצהריים. זה הכי נחמד. ולסיום, אל תשכח אף פעם מלימד אותי לראות מהדקים גומיות. אני לא שוכח. ביי. שלום לכולם, לכל הפורשים שלנו, לכוחי, בתיה, אלן, אנה ורחלי. אני מאחל לכם פתיחת דף חדש והצלחה בכל מה שתעשו.
ליפי דגן, האחת והיחידה שהובילה את תחום הסחבה על הרבה שנים על הכתפיים שלה. אנחנו מבטיחים שנעשה את כל המאמצים לשמור על המוניטין של המקצוע הסחבל ולייצג את המורשת שלך נאמנה. אנחנו נפרדים מקובי לנציאנו, שזה אגדה בבנק לאומי. אנחנו מאחלים לך, קובי, המון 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 הצלחה בדרך החדשה. אתה תחסר לכולנו גם ברמה החברית והאישית. אתה כספומט לעניין הסחבל, ידעת הכל, היית לנו כעוגן, וגם היית עבור העובדים שלך הרבה פעמים ככותל, ואתה תחסר לכולנו. לחזי, אגדה נוספת שקשה להאמין שאנחנו נפרדים בן אדם כמו חזי, אדיב, שירותי, מקצועי, תמיד אוהב לעזור, תמיד נותן את התשובות הנכונות. כל הכבוד לך חזי על כל השנים, ושיהיה בהצלחה. לשרה גולפו שעוזבת אותנו, ואנחנו מאחלים לה הצלחה רבה בהמשך הדרך. כל כך הרבה אגדות וברכה אחת, זה אי אפשר. אז פשוט הצלחה לכולכם, באהבה רבה, בהזדמנות זו. ברכות לפורשים, שתמשיכו לעשות חיים, תהנו, תטוסו לחו"ל. שרה ורחל, אין ספק שאתם שותפים אמיתיים לדרך. שמחה מאוד שזכיתי לעבוד איתכם. תמיד הייתם שם, בשבילי ובשביל כל הסחבל. בכל שאלה, תהייה, התייעצות ובכלל. כן אפשר, זו דרך חיים עבורכם. לכל בעיה, פתרון נמצא אצלכם. שמחים תמיד לעזור ולתת עצה, תוך בדיקת הפרטים בכל תקלה שצצה. והכל נעשה מתוך רצון טוב ושירותיות גבוהה, יצירתיות, אכפתיות והמון אהבה. אז על מי שהנכם ועל כל מה שנתתם, אני רוצה לומר תודה ענקית מקרב לב, בשמי ובשם כל עובדי הסחבל שאתכם אוהב. נאחל לכולכם המון הצלחה, ושדרככם תמיד תהיה ברוכה. בהמון אהבה. לא אכפת לך שאני נעזר את מה שכתבתי. אני מנסה לשים את האצבע על הדבר החמקמק הזה שיש בך, שגורם לי כל כך לחבר אותך. חלק מזה זה התחושה שאתה מתכוון ברצינות, אבל גם בצחוק, כמעט לכל דבר מה שאתה אומר. תמיד קיימת האופציה של אל תיקחו אותי כל כך ברצינות, וגם אני לגמרי רציני. הפורשים שלנו, קשה לנו מאוד להיפרד מכם. קודם כל, רחל, ששורפת לנו את העבודה ועושה לנו שמח, וכל יום שהיא נכנסת זה שלום! ואם לא מגיבים לה, אז היא מתרגזת, למה לא אומרים לי שלום? ואלן, שמתקתקת את הכל, והיא שמחה ועליזה, והיא תחסר לנו נורא עם כל ההומור שלה והרוח החיה שלה. ובתיה, בתיה עם המקצועיות, שאנחנו יודעים שכל פקודת תשלום שהגיעה וצריך לנתב אותה, היא תנותב למקום הנכון, ולא תטייל ברחבי בנק לאומי ויחפשו אותה. ותחסרו לנו בהווי של המדור. אנחנו מאוד מצפים שתבואו לבקר אותנו. 30 שניות, בשביל. קצר. טוב, אז באמת היה לנו כיף איתכם, וזה קצת עצוב, הפרידה הזאת. רחל, אישה עם נוכחות מרשימה, ובאמת אוכלת את העבודה כאילו שזה ארוחת בוקר שלה ונגמר. כיף איתך, היה כיף איתך. ואלן, אלן עם הצבעים בשיער, משהו משהו. והימי שישי, הריקודים, אוי טנגו גם נסדתי, וכל זה, איזה כיף היה. האמנון שלנו. ובתיה, רגע, בתיה, בתיה, אני רוצה להודות שלפעמים הייתי פוחדת להיכנס לשתיים, שאני לא אקבל על הראש, אבל את עשר. וזהו. תעשי פה, בבקשה. פה. וואו. אפשר פה, בבקשה. תודה.
בהצלחה לכל הפורשים, אלן, רצ'ל ובתיה, שיהיה בהצלחה וכל טוב, נתגעגע. היה לי כיף לעבוד איתכם, אני מאוד התגעגע, אבל מאחלת לכולכם רק דברים טובים ושתהנו מהפרישה. אמן. אוקיי, אז לקובי אני רוצה להגיד משהו. חבל, אתה תהיה חסר לנו. וזה לא הולך בקלות. אל תשכח לקנות גרעינים לשושי, אתה עוד חייב לה. ולרחל, לימדתי הרבה ממך. תהיו חסרים. תודה. שיהיה בהצלחה. טוב, א', אני לא נפרד מאף אחד. לכולם אני אהיה בקשר. כמו שכולם התחילו, רחל, זה באמת, זה... זאת אומרת, שמחתי גם לצעקות שלך, גם לשיחות שלנו, ממש אגבתי עם זה. עם בתיה לא הספקתי לעבוד הרבה, וישרות היא ברחה לדלת. וזהו. אז נתראה. רחל, רחל, אני מאוד אתגעגע אלייך לצבעוניות, לחיות. את אישה מאוד מאוד רגישה. ואת תחזרי לי מאוד ממש מקסימה, ואני ממש זכיתי להכיר בן אדם טוב. אלן, אלן, את נכנסת לי ללב, זה את יודעת. הרצון לעזור ולתמוך, במיוחד כשקשה וצריך. ואין לי ספק שאני אשמור איתך על קשר, ואני מקווה שתשמרי איתי גם. ובתיה המתוקה, אני מכירה אותך כבר שנים מענף הייעוץ, את מקסימה, ושיהיה באמת בהצלחה וכל טוב. אנחנו באמת נתגעגע לכולכם. רחל, באמת נוכחות. אלן עם הצבעוניות והשמחת חיים. בתיה נתנה לי כמה ייעוצים בתחום השקעות. נשמח, נתגעגע, אולי נוכל לראות אתכם בכיף. בנות, שיהיה המון בהצלחה. לא יצא לנו לעבוד הרבה ביחד, אבל גם נהניתי. ושיהיה בהצלחה בהמשך הדרך. בהצלחה! לשרה, לאנה ולכל הפורשים, בהצלחה לרגל הפרישה שלכם. אנחנו מאוד נהנים, מקווה שגם אתם, שיהיה לכם רק טוב. מחלות רחל ומי. לכל הפורשים היקרים שלנו, קובי, האיש והאגדה, שגם במקרים הכי מוזרים יודע לטבל ככה באיזו בדיחה. שרה גולפור, האישה המקסימה שעוזרת לנו בכל ההונאות, תמיד עם חיוך. כמובן, חזי בן ברוך, עם החוזים הכי מוזרים, והמסלנס הכי הזויים, תמיד עונה, בוצע בשמחה. וכמובן, לרחלי, ריטה, כוחי, אלן, אנה ובתיה, הייתם לנו לעזר רב בכל התקופה הזאת. מאחלים לכולכם הצלחה ותיהנו מכל רגע. בוקר טוב לכל פורשי תחום פעילות גלובלית. מאחלת לכם פרישה נעימה, תעשו חיים, עשיתם חיל בבנק, תעשו חיל עכשיו בחיים המקצועיים באישיים שלכם. חזי היקר, אתה פשוט אדם נפלא. כיף היה לעבוד איתך בשנים שאני בתחום של הסחר חוץ. אין, פשוט אין בן אדם כמוך. אני מקווה להיות איתך ככה בקשר, שתבוא אלינו לאחר הפנסיה. כמה שעות ביום. שרה גולפור, אני מאחלת לך גם המון הצלחה. את תמיד היית שם בשבילנו על כל נושא של עוקץ כזה או אחר. כל דבר שלא ידענו איך ליצור קשר עם האנשים בחול. תמיד ככה... מצאת לנכון לעזור לנו, ובהצלחה, וכמובן עם המון המון סבלנות. כוחי היקרה, מה שאת כל הזמן פותחת לנו ספקים, אז תודה רבה על היעילות, על הזריזות, ועל ככה שאתם אוהבים אותנו, אנחנו אוהבים אתכם בחזרה. פורשים יקרים, נתגעגע אליכם מאוד מאוד מאוד, הייתם לנו כל כך הרבה לעזר, שיהיה לכם המון הצלחה בפרק ה... החיים החדש שנפתח לכם, תהנו, תבלו ונתגעגע אליכם מאוד מאוד מאוד. ואתם תראו חסרים לנו. אז בהצלחה לכולכם. ברכות לפורשים והצלחה בהמשך הדרך. לכולם. לכל הפורשים אני מאחלת להם בהמשך דרככם שתהיה לכם דרך צלחה ותהנו מהחיים.
ותעשו כיף, שיהיה לכם רק טוב, ונהניתי לעבוד איתכם, הייתם אנשים מקסימים. קובי היקר, קיבלתי לפני מספר ימים את בקשתך להתקבל כעובד בנקאי בסחבל. הגשת את הדרך לאומי ג'ובס, ובהחלט הנתונים שלך מתאימים. אתה תצטרך לעבור הכשרה, אבל אני סומך עליך שאתה תוכל להשלים את כל הפערים שחסרים לך. אני מאחל לך הצלחה, והיא ממש ממש תתחרט ותרצה לצאת לחופשה ולהיות בוגר בלל וליהנות בעולם, אז אני אשחרר אותך, אני אקח מישהו אחר, למרות שממש רציתי אותך, ממש. קובי ידידי, אני חייב להזכיר, זה עוזר לנו, זה עוזר לסניפים, זה עוזר לכולם. זה רק דוגמה אחת קטנה מכל כך הרבה פעמים רבות שעזרת וטרחת ודאגת, הכל בנועם, בנימוס, אין עליך, אוהב אותך תמיד, תודה רבה. חזי היקר, תמיד תזכור לטובה, תקופת עבודתנו המשותפת, שהתחלנו לעבוד בבנק לפני למעלה מ-30 שנה בסניף מרכזי תל אביב. היית חבר נאמן, מקצועי, מסור, וכיף היה לעבוד במחיצתך. היום, כשאתה מסיים את עבודתך ומצא לדרך חדשה, אני רוצה לאחל לך מקרב לב הרבה הצלחה, הרבה סיפוק והנאה בכל מה שתעשה, נחל מכל המשפחה, והכל מתוך בריאות טובה וידידות, שלמה גולפר פצ'ינו. קובי, אני כאן כדי להזכיר לך תקופה שחלפה לה לפני אי אלו ימים, שהיינו חבורה, איגל, רמי, סופי, פלומה ואנוכי, שהייתה לנו חבורה מגובשת שעברה חוויות יומיומיות. אני מאחלת לך להמשך הדרך, שתפגוש עוד אנשים, שיהיה לך נעים איתם וכיף איתם. קובי, חזי, שרה, כוחי, אנה, רחל, בתיה ואלן היקרים. אני בטוחה שאתם נרגשים ואנחנו נרגשים עוד יותר ביום הגדול הזה. עשיתם צעד אמיץ ומשמעותי. אחרי לא מעט שנים בלאומי, החלטתם לפרוס כנפיים ולצאת לדרך חדשה. אני רוצה להגיד לכם שאתם מאוד מאוד מעורכים. מאוד הייתם עמודי תווך, עמודי ידע שאנחנו צריכים להיפרד מהם. אין לי ספק שעשיתם חיל בלאומי ותעשו גם חיל בפרק השני. אני רוצה להגיד לכל אחת ואחת מכם תודה ענקית על שנים נפלאות, על תרומה ועל הביחד. אני מאחלת לכולכם בריאות, הנאות, ואל תשכחו, זה הבית שלכם ותמיד תוכלו לחזור אלינו. אוהבת אתכם. היי, צילום השלט של לאומי זה בסניף המרכזי. לפני כ-33 שנים היה שלט אחר, היה שלט בנק לאומי. ולפני 33 שנים בדיוק, מתחת לשלט, קובי הציע לי ניסויים. לא היו מפלי מים, לא היה נוף משגע, אבל מה זה היינו? בעננים. כעת אנו סוגרים מעגל. והנה עוד פעם אני שוכחת, בגילי המופלג מותר לי. אוקיי, אני יושבת במקום של קובי בתחילת דרכו בסניף המרכזי. אני גם בין אלה שסוגרים את הסניף, כולם עוברים לגלובל, הנה הארגזים כאן מאחוריי. זהו, תמה תקופה יפה. ואנחנו מתחילים תקופה שונה, מסקרנת, טובה. אני בטוחה שיהיה לנו כיף, ואני מקווה גם לכל הפורשים. אנחנו מחזירים את המפתחות, או יותר נכון, את כרטיס העובד, אבל את הזיכרונות אנחנו לוקחים איתנו. בהצלחה לכולם. כאן הגל עדייתי וחלכו ללכם במשנה, גם עונסיותיך. כאן הגל עדייתי וחלכו ללכם ידידיך, ואחרי הרבה משנה, גם עונסיותיך. זכות גדולה נפלה בחלקי לקבל את קובי לנציאנו, קובי שלנו, כבוס בחמש שנים האחרונות. נכון שכל העניין הזה התחיל כטעות, אבל בסופו של דבר עברתי לעבוד תחת פיקודו של קובי ונהניתי מכל רגע.
קובי הוא הקצין וג'נטלמן, ג'נטלמן האידיאלי. באמת, קובי, הטוב לב והרצון לעזור. אין אחד שפנה אליך לעזרה ולא קיבל פתרון ותשובה והכל במלוא הנכונות והרצון לעזור. כל פעם היית מגיע אליי, רואה את השפורפרת שלי, את החוט שמסתלסל, היית דואג, מחפש בסביבה ומביא לי חוטים חדשים וגם מתקין לי אותם כדי שיהיה לי נוח לעבוד. כשהיית מגיע לשאול שאלה או לבקש משהו, היית רואה אותי עם טלפון אחד ועוד אחד בידיים, ישר היית אומר, לא משנה, זה בסדר, תמשיכי בשלך, אני אסתדר. אף פעם לא היית לא בוס טוב אני ולא עם אגו, פשוט אדם אנושי שכיף לעבוד איתו. ועוד דבר שתמיד תמיד מרשים ומרגש אותי זה הזוגיות שלך עם שושי. פשוט כיף לראות את הקשר ביניכם, את האהבה והערכה הדדית והדאגה. זה מדהים כמה אתם כל הזמן מנסים להסתיר אחד מהשני דברים כדי לא להטריח את בן הזוג. חלילה לא להקשות על בן הזוג ולא לגרום לשני לטרחה, לעוגמת נפש. פשוט מודל לחיקוי, ממש מדהימים. תמשיכו ככה עם הרבה אהבה ובריאות ושמחה. אוהבת אתכם. אוהבת אתכם ולמדתי. למדתי מכם וממך, קובי, הרבה. תודה על הכל. כל הנקודות כבר מתחברות לקו. משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון. באים הולכים בנהמות. שלווה, אני עוד פה לבד. זוג צעיר עובר, מחזיק לו יד ביד. מעבר לפינה פנים, חיוך רחב. משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מתחיל אצלי עכשיו.